שלום, אנחנו עכשיו בחודש פברואר, פורים 2007. מי שעוזר לי לתלות כביסה זה, מי אם לא, אושרית סבג. היא תולה כביסה, היא התחפשה לאשת קרקסים. העוזר השני שלנו שתולה כביסה, בבית משפחת שאשא. זה שניר סבג, הלא הוא שניר הידוע לשמצה, היום הוא התחפש לנינג'ה. ואני שלום. עכשיו אנחנו נתלה כביסה, אתם תראו אותנו תולים. בסדר? בואו איתי. שניר אחראי על הדברים הקטנים, נכון שניר? שניר, תסביר קצת על העבודה שלך. תסביר. אני צריך את הדברים קטנים. מה אתה אוהב בעבודה שלך? כלום. אתה לא אוהב כלום? אני רוצה לבחיים פעם ראשונה שאתה עולה משהו? נכון, זה גם כיף? לא לגעת, תחתונים זה רק שניר, נכון? אושרית, של מי תחתונים? יפה מאוד. הנה גם אושרית, היא מבינה בעבודות של הבית, היא עוזרת לי, הבאתי אותה מקפריסין במיוחד, פועלת זרה, היא יודעת להכין. תראו איזה יופי העבודה של שניר. שניר, בוא תסביר קצת על העבודה שלך. מה קרה לך? בוא רגע. בוא שנייה, לא צוחק, בוא שנייה. איך התחלת בהתחלה, כאילו, התחלת קודם כל מהדברים הכי נמוכים, ראיתי, מגרביים, אחרי זה עברת לתחתונים של דור, אבל בגלל שיש לו קטן, אז הם קטנים כמו גרביים, נכון? ויש פה תחתונים של חיו, שהגעת, זה הרמה הכי גבוהה. וגם זה. תחתונים של חיו, וזה חזייה. סלימה, הפעם הראשונה שאלת אותי על החזייה, אם זה שייך לשם או לשם, לא ידעתי מה לענות לך. אבל מזל שאושרית התערבה, אושרית אמרה לנו, מי זה של מעיין, לשים אותה בקטנים. נכון? אושרית, איפה אושרית? אושרית מתחבאת פה. בוא ניקח. אושרית. הנה אושרית. שלום לאושרית. אוקיי, מי עוזר לנו כלב שמירה שלנו? פאפי החמוד, פאפי הנכה. דוד, תגיד שלום. פאפי! שלום פאפי. פאפי הוא כלב שמירה מיומן. זהו, סיימנו את כל העבודות. אני חוזר. שיהיה לנו פורים שמח. קובי שאשא, עוד 2. אושרית סבג. אושרית, תגידי שלום.